שלום. אז לכל אחד במשפחה שלו או שלה, יש איזה מישהו או מישהי, זה יכול להיות סבא, סבתא, דוד, דודה, מישהו שמספר את הסיפור של המשפחה, מישהו שאוגר את הסיפורים של המשפחה. וזה בדרך כלל לא ממנים אף אחד, כמובן יש אנשים שיש להם פשוט נטייה טבעית לאסוף את התמונות ולהיות בקשר עם דודים רחוקים מארצות רחוקות ולשמר סיפורים ולספר את הסיפורים, הסיפורים המכוננים. זה עושה משהו לסיפורים עצמם, למורשת עצמה. השאלה היא אם קרה משהו שלא סופר ושקהל או אפילו קהל של אחד, אדם אחר לא שמע, האם יש איזה תוקף? כדי לתקף, כדי שיהיה איזו משמעות, כדי לקבל איזושהי מציאות שהיא בונה ונותנת ומקרינה, צריך לספר את הסיפור. גם לי במשפחה יש שתיים שאני חושב עליהם כרגע. מי במשפחה שלך או שלך? מי הוא זה או זאת שמשמרים, אוגרים, מספרים, מקטלגים, יוצרים את הארכיון של המשפחה? אצלנו, אני חושב על שניים, קודם על סבא זיכרונו לברכה, שדווקא היה איש שקט, אבל בשקט שלו ובהירות המחשבה שלו, הוא היה איש מאוד חכם. אז הייתה לו יכולת לצבור ולאגור, ומדי פעם לטפטף לנו סיפורים שאני לא אשכח. למשל, כתבתי את זה קצת בפייסבוק, שכשהם גדלו באוקראינה, רוסיה, אוקראינה, היה כל כך קר, הטמפרטורה ירדה ל-70 מעלות מינוס, וטמפרטורות שקשה לנו לדמיין. וכמובן שהשיחות שלי עם סבא היו פה בארץ, אני נולדתי בארץ, ושמעתי סיפורים בארצנו החמה. והוא סיפר איך שכל הזמן שתו תה חם מהביל, היה להם מה שנקרא סמובר. זאת אומרת שהיו שמים, היה מין כזה, צילינדר כזה באמצע המכל מים הזה, והיו תמיד שמים חתיכות של גחלים מהאח, שתמיד הייתה בוערת בעומק החורף, והם היו תמיד שמים את הגחלים לתוך מה שנקרא סמובר, והמים תמיד היו חמים, וכל הזמן היו שותים תה רותח כדי לשמור על חום הגוף. הוא גם סיפר למשל, בחורף, אם יצאת החוצה, הסתכנת בכך שהאף, האוזניים, אם היו חשופות, היו קופאים ונופלים, נופלים לך מהפנים. אני זוכר שבתור ילד, זה ממש ככה, סבא, מזל שיש לך אף, טוב שלא יצאת בקור הקפוא. זהו, זה סיפור בנאלי, אבל איכשהו זה מקשר, זה מתקף את הקשר, השורש שלי, שאף פעם לא הייתי ברוסיה ואף פעם לא הייתי באוקראינה, אבל יש לי איזשהו דרך סבא, יש לי מין דריסת רגל בחוויה הזאת של הסמובר והתה והקור וכך הלאה. רציתי לומר קצת על המילה ספר. המילה ספר או סיפור היא מילה מעניינת בעברית. כששימו לב, ספר זה אותו שורש של מספר. וכמובן שמספר וסיפור הם שתי הפכים, זה כמו שחור ולבן. מספר זה כמות וסיפור זה איכות. ואתה רואה שזה מראה, הרב קפלן אומר את זה, אריה קפלן, זיכרונו לברכה, שהוא לימד שמספר וסיפור הם שתי צדדים של אותו מטבע. צד אחד זה הכמות, וצד אחד של האיכות. וכדי להבין מציאות, צריכים לדעת גם את הכמותיות וגם את האיכותיות. אבל יש עוד לספר ומספר. למשל, יש יישוב ספר. מה זה יישוב ספר? זה יישובים שהם ליד גבולות. אז יש משהו בלספר שיוצר איזשהו גבול, יוצר איזושהי הכלה של חיים שהם אמיתיים, שהם משמעותיים.
נכון? אנחנו עושים גבול מסביב לחוויה, וככה אפשר להציג אותה, אפשר לרומם אותה, לשאת אותה קבל עם ועדה, וזה מתקף את המשמעות העמוקה של החוויות שאנחנו עוברים. יש מהקבלה, יש את המילה, את המושג של ספירה. ספירה זה איזשהו גבול של איכות שיש לה השפעה שורשית מהעולמות הגבוהים ביותר על המרקם, בסופו של דבר נעשה המציאות שלנו. אז יש לנו ככה, מספר, ספר, ספר וספירה, ורואים כמה שזה חשוב לספר סיפורים. בבקשה, ספרו את הסיפורים שלכם בהערות למטה. עד הפעם הבאה. שלום.